אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון של בייסיקולוג'י, אני טל אורן. היום אני הולך לדבר איתכם על איך עומדים על המתלה כמו איזה פרו. בואו נתחיל. אז, כמה דברים שתצטרכו. 1. מתלה שהוא יחסית שטוח. 2. כיסא להתעמך בו. 3. הרבה אומץ. אני עד לפני בערך חצי שנה שקשקתי מפחד מהדבר הזה. אבל זה היתרון אולי של להיות מדריך רכיבה של מועדון בייסיקולוג'י, שיש הרבה הרבה ילדים מסביבי שעושים כל מיני שטויות. אחד מהדברים שהם הראו לי זה איך אפשר לעשות את זה בבטחה. אז אני הולך ללמד אתכם את מה שהם לימדו אותי. בוא נתחיל. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אחרי שצברנו מספיק מהירות, כי אנחנו צריכים שתהיה לנו יציבות בשביל הדבר הזה, הדבר הראשון שאנחנו עושים זה מניחים את כפות הרגליים על המתלה וממש מצמידים את הרגליים דרך לחיצה של השרירים, ממש חזק לתוך על המתלה ולתוך השלדה. הדבר השני שאנחנו נעשה זה, יש לנו את האזור הרחב בכיסא, אנחנו הולכים להדביק את השינס שלנו, את הפולקה. שוק? שוק. את השוקיים שלנו, טבעונים, לא זוכרים מה זה שוק. את השוקיים שלנו אנחנו נצטרך להדביק לחלק מתרחב של הכיסא, זאת אומרת יש את האזור הדק בחלק הקדמי ואז זה נהיה רחב בחלק האחורי. לשם אנחנו נדביק, בדיוק בשינוי, אנחנו נדביק את השינס, כי אנחנו הולכים לתפוס אותם ולהישען קצת אחורה. וככה לא הולך להיות מצב של שחרור משקל, כי אנחנו דבוקים אל הכיסא. אם רק היה מי שמעיז להחזיק לי את הכידון, הייתי עושה גם אולי הנדסטנד ככה, אבל מוגזם, סליחו לי. רק בשביל להדגים את העיקרון, שכשאנחנו מדביקים, אם אנחנו מניחים את הרגליים על המתלה ומדביקים את השינס שלנו או את הברכיים, תלוי בגובה שלכם, על החלק המתרחב ואז אתם נשענים קצת אחורה, יש לכם על מה להתעמך. ומאותו רגע, כל היציבות באה מהאם ניקח את הברכיים שמאלה או ימינה. לדוגמה, אם האופניים לוקחים קצת שמאלה, כדאי מהר שניקח את הברכיים ימינה, כי תראו מה זה עושה לגלגל הקדמי, וזה אותו ימינה. אם אנחנו מתחילים ליפול ימינה, כדי שניקח את הברכיים שמאלה, וזה מיישר לנו את הכידון שמאלה. בדומה לנסיעה בלי ידיים. השלב השלישי יהיה למצוא עמידה חלקית שבה אתם נתמכים על המתלה, נתמכים על הכיסא, אבל אתם עוד לא מזדקפים לגמרי. המטרה שלכם היא להיות יחסית קרובים לכידון, ומה שנקרא לחוש את השטח. אני הולך להדגים את זה. השלב הרביעי יהיה להזדקף ולהתחיל למצוא את היציבה שלנו מלמעלה. עכשיו, טיפ גדול מאוד לזהירות, אל תעבירו משקל אחורה עד שאתם לא מרגישים ממש שאתם אוחזים טוב. זה לא... זה מאוד טריוויאלי כאילו להבין שאפשר ליפול מזה אחורה. דבר שני, אל תנסו בכלל להזדקף עד שכפות הרגליים שלכם באופן מלא לא מצליחות לדבוק ולשבת על המתלה. אחרת, כאילו, אני לא צריך לספר לכם, גוש ברזלים בין הרגליים, כאילו, אתם יודעים את הסיפור. בשביל לרדת מהמצב העליון שבו אתם זקופים על המתלה ומתחילים לייצב את עצמכם עם הידיים ועם הברכיים, אתם תצטרכו להתכופף חזרה עם הכתפיים, לתפוס את הכידון. מהרגע הזה אתם יכולים או פשוט לקפוץ, לנחות על הכיסא ואז להחזיר רגליים, או אם אתם ממש מיומנים, לנחות ישר אל הרגליים. תהיו זהירים, זה תרגיל מאוד מסוכן. אני הופך את זה לסרטון הדגמה ולא סרטון הדרכה. ככה אני קורא לסרטון הזה, ככה שכל מי שמבצע זה, מבצע זה על אחריותו הבלעדית. שוב, אל תשחקו בזה. זה תרגיל סופר מסוכן ואני מאוד לא ממליץ לנסות אותו בלי הדרכה מסודרת. זהו חברים, זה הסרטון להיום. אם אהבתם, נשמח שתעשו לנו לייק, תנו לנו תגובה, תגידו לנו מה אהבתם ואיזה עוד סרטונים הייתם רוצים שנצלם לכם בהמשך. חוץ מזה, תעשו לנו סאבסקרייב לערוץ כדי שלא תפספסו יותר אף סרטון אף פעם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.